מתקשרים למגן לחולה בראשות הרב בנימין פישר לקבל סיוע והכוונה רפואית מצילת חיים. יש לנו ממוצע יומי בין 450 ל-550 שיחות נכנסות יומיות. הדרך היחידה שמגן לחולה ואני נוכל לתת את הפתרון לכל הצוות ללא המתנה ולא לאבד שיחות בדרך ושלא יהיה מצב שאי אפשר לתת את השירות, שיהיה פלטפורמה שמשולבת עם מקסימום טכנולוגיה לקבל את כל 400-500 שיחות, לפלח אותם, לנתח אותם, וזה יהיה הפתרון האמיתי. אל תיתנו לקו לעצור את החיים, בידכם לשנות את המצב. עמותת מגן לחולה מגייסת בימים אלו 800 אלף שקלים להטמעת מוקד דיגיטלי חדשני. מענה לעוד מאות חולים ביום, מענה מהיר לשאלות רפואיות מצילות חיים. בעזרת השם, נקים מחלקת חירום ונסייע לעוד אלפי חולים. נציל חיים.